ביום שישי האחרון דיווחה התקשורת על הפגנות אלימות ברחבי הגדה. אנרג'י דיווח על מאות פצועים פלסטינים באימותים עם כוחות הביטחון. ויינט דיווח על יום של אימותים בגדה. אבנים, גז מדמיע ופצועים. מגדיל לעשות ישראל היום שמכנה את האירועים יום זעם בגדה, ובחותרת המשנה מציינת פגיעתם של 9 חיילים ולוחמי מג"ב. האירועים הוצגו כמחאה פלסטינית גנרית, והתמקדו בהתפתחויות האלימות. המניע להפגנות מוזכר בדיווחים באופן שטחי, הזדהות עם הציר שובת רעב. רק באנרג'י ובהארץ מסופר לקראת סוף הדיווח על פרטי מעצרו מעורר המחלוקת של סאמר איסאווי. את סיפורו של איסאווי השובט רעב כבר 212 יום במחאה על מעצרו המנהלי הבאנו כאן לפני שבועיים. איסאווי ועצורים נוספים נמצאים בכלא ללא כתב אישום, ללא משפט וללא הגבלת זמן. סוגיית האסירים היא מרכזית ביחסם של הפלסטינים לסכסוך. במקום לספק את המידע הרלוונטי, מעדיפה התקשורת למסגר את המחאה כאירוע אלים נוסף שבו פלסטינים לחמו בכוחות הביטחון. סביר להניח שאלמלא היו נפגעים חיילים ישראלים בהפגנה, לא היינו שומעים עליה בכלל בתקשורת המרכזית.